עכשיו שיר הלילה שלנו. הלילה זה שיר של געגועים, הרבה געגועים. שלום לזמר והיוצר משה פלד. שלום, ערב טוב. סמי וסר על הגיטרה, אהלן. כתבת ויצרת, משה, את השיר ערימות געגועים. כן. ספר. האמת שזה נשמע קיצ'י, אבל ככה זה היה. פשוט, אתה יודע, כולנו שמענו על המלחמה, נכנסנו לסוג של אלם קרב כזה, וסוג דיכאון קרב אפשר לומר, למרות סך הכל היינו בבית, בחדר, אני לפחות, איפה אתה גר? אני גר בפתח תקווה. יש לי 5 ילדים. 5 ילדים? ברוך השם, כן, אתה יודע, אותנו מחתנים מוקדם, אז סתם, אני צוחק כמובן. ואצלנו היוצרים, אתה יודע, דיכאון ואלם זה קר נרחב לכתיבה, אז איכשהו זה יצא ונשפך השיר. אתה יושב בעצם בתחילת המלחמה לכתוב את זה. השיר, הטקסט, אני מעיין בו, הוא טקסט רווי בגעגוע של משפחות לחיילים, של חיילים הביתה. כן, קוראים לשיר ערימות געגועים. כשכתבתי את השיר, נשפך לי והתערבב לי הכל הדף. כלומר, אחרי זה שקראתי את הטקסט, אני בעצם רואה את האח של החייל, את האמא של החייל, את החייל בעצמו. זה הכל התערבב, ואמרתי לעצמי, רגע, מה קורה? אני בעצם, על מי אני מדבר פה בשיר? ואז הבנתי שעל זה אני רוצה לדבר, אני רוצה לדבר על הכל. אז השיר מדבר על הכל בעצם, ואני מקווה שהוא באמת מצליח. אמרת אותנו מחתים מוקדם, אתה בא פה עם כיפה שחורה, אתה מרגיש שאתה מייצג במלחמה הזאת בכלל? קודם כל כן, התשובה היא כן. יש הרבה סיבות למה. הייתי גם בצד הזה שנים, אתה יודע, הייתי שם גם. מכיר את הצד הזה? מה זה שם? איזה צד? הצד הצבאי. אני מכיר אותו, בלי צורך לפרט, אבל אני חושב שכל אחד נותן את התרומה שלו. המון חברים שלי, והמון ידידים שלי, וקרובים שלי, ומשפחה שלי נמצאים בכל אחד במקומות שהוא צריך להיות בו במלחמה, וזה חשוב מאוד. יפה. אז משה פלד, סמי וסר, ערימות געגועים, בבקשה. תודה. שב ידי לידי, מחשבות שלא נותנות מנוח, יודע שמרגיש כמו מבול מתקרב, והכל רועד על השולחן. שב ידי לצידי, מחשבות שלא נותנות מנוח, יודע שאולי יעברו עוד ימים עד שתחזור לכאן. ועכשיו מה נשאר לנו? מה נותר לנו אם לא אני ואתה? ובסוף זה יאיר בנו, ירפא אותנו גם בחשיכה. ערימות הגעגועים, ילדים עכשיו רצים במלחמה. עוד אכתוב עלינו שיר, והמילים יביעו נחמה. ובלילות אמא מחכה, ברחובות שואלת היא עליך, מתפללת שתחזור ונלחמת היא לשמור על חיים שהשארת כאן. ואם עכשיו אתה לבד, מרחוק מחזיק לך את היד, בשבילי אתה גיבור, עליך אלוקים ישמור, יעטוף אותך באהבה. ועכשיו מה נשאר לנו? מה נותר לנו אם לא אני ואתה? ובסוף זה יאיר בנו, ירפא אותנו גם בחשיכה. ערימות הגעגועים, ילדים עכשיו רצים במלחמה. עוד אכתוב עלינו שיר, והמילים יביעו נחמה. ועכשיו מה נשאר לנו? מה נותר לנו אם לא אני ואתה? ובסוף זה יאיר בנו, ירפא אותנו גם בחשיכה. ערימות הגעגועים, ילדים עכשיו רצים במלחמה. עוד אכתוב עלינו שיר, והמילים יביעו נחמה.
תודה רבה. איזה יופי. תודה רבה לכם. תודה, משה, תודה לך. סמי, תודה שבאתם, תודה על הטקסט הזה, על המסרים בכלל, על כל המוזיקה, תודה. תודה, ערב טוב.